באמת, הוא חושב את זה, לא בגלל שבאמת זאת האמת, אלא בגלל שהוא חושב שפשוט יהיה לו יותר טוב שהוא יחשוב את זה. זה נכון? ואז לפעמים זה לופ כזה, זאת אומרת, הוא חושב שמשהו הוא אמת, בגלל שהוא חושב שזה עשה לו יותר טוב, אז בגלל זה הוא לא רואה דברים אחרים שעשו לו יותר טוב. זה נכון? יש בן אדם נגיד שנמצא בכלא, והוא חושב שיהיה לו יותר טוב שהוא לא ינסה לברוח מהכלא. זה מה שהוא חושב. ואז הוא לא רואה את הדלת שיש שהוא יכול לצאת מהכלא. זה נכון? אז מה קדם למה? הרצון אחראי לתפיסת המציאות, או תפיסת המציאות אחראית לרצון? מה קדם למה? תשובה. אין איזה תשובה. אין איזה תשובה מוחלטת. זאת אומרת, בן אדם רוצה לפי מה שהוא מבין. אם הוא מבין שמשהו מסוים זה טוב, הוא ירצה אותו, ואם לא, הוא לא ירצה אותו. כאילו, לפי יתרונות שבדבר. לפי מה שהוא חושב שיש יתרונות בדבר. לפי מה בן אדם חושב אם יש בדבר יתרונות או חסרונות, לפי מה שהוא חושב שעשה לו יותר טוב, כאילו, לפי מה שהוא רוצה. אם הוא חושב, אם אני אחשוב ככה, למרות שאנשים חושבים שהם חושבים את האמת, אבל באמת אנשים חושבים הרבה פעמים לא לפי האמת, אלא לפי מה שהם חושבים שעשה להם יותר טוב. בסך הכל יעשה להם יותר טוב. למה אני אומר בסך הכל? כי יש מצבים שבנם יכול להגיד מה פתאום, אבל אני חושב שאני צריך לעזור לאנשים למרות שזה עושה לי רע. את המיד התירוץ שכולם מביאים אומר באמת, מה הנה אני גם דואג לאחרים למרות שזה עושה לי רע. כי אני חושב שאני צריך לדאוג להם למרות שזה עושה לי רע, אבל מה האמת? אתה עוזר להם כי בסוף זה עושה לך טוב. אתה רק אומר, רק יותר טוב לך לחשוב שאתה עושה את זה בשביל לעשות להם טוב, אבל באמת אתה עושה לך בשבילך. זאת אומרת, כל תפיסת המציאות שלך היא לפי מה שאתה חושב שעשה לך טוב, ולפי מה אתה חושב שעשה לך טוב, לפי מה שאתה חשבת קודם, לפי מה חשבת קודם, לפי מה שרצית קודם. לופ כזה. כמו לשאול מה קדם למה בצער ותרנגול, זאת אותו שאלה. רבי נחמן אמר, יש הרבה עצות שכל עצה תלויה בעצה אחרת, אבל לא יודעים איפה נקודת ההתחלה. זאת אומרת, נגיד, אם תהיה שמח, תצליח בעסקים, אם תצליח בעסקים, אין לך כסף, אין לך כסף, תהיה בריא. ואם תהיה בריא, אז תוכל לקנות דברים, אז תהיה שמח. אז זה לופ כזה, אז רגע, אז איפה צריך להתחיל? אתה רוצה להיות בריא עם כסף מצליח ושמח? כן, אז במה להתמקד קודם? בלהצליח, בלהיות בריא, בלעבוד, בללמוד, במה, איפה להתחיל? אין לזה תשובה. זה לופ אין סופי בלי התחלה. או בבית מסוים, זה גם לא משנה איפה תתחיל. אבל יש אפשרות לעשות נגיד השראה מזה? מה? יש אפשרות... אולי מהיבט מסוים. אולי מהיבט מסוים, תקשיב לי. תקשיב לי רגע, אולי מהיבט מסוים אפשר לומר שמה שאתה חושב על המציאות, אתה, איך התחלת את השאלה? אני אמרתי לך את זה הרבה פעמים, אתה לא מקשיב לי רק. או שאתה מקשיב ומתעלם. מה אתה שאלת? אתה שאלת האם, איך משפיע תפיסת המציאות על הרצון. מה אמרתי לך הרבה פעמים לעשות שיש לך שאלה? לבדוק את ההנחות יסוד, נכון. עכשיו, מה הנחת היסוד הבסיסית שעליה הבוססת את השאלה הזאת? הבסיסית? שהם שונים. שיש הבדל בין תפיסת המציאות לבין הרצון. נכון. עכשיו, מאוד יכול להיות שתפיסת המציאות שלך והרצון שלך זה בדיוק אותו דבר. אתה אומר, תראה, יש את מה שאני חושב על המציאות, ויש את מה שאני רוצה מהמציאות. אולי מה שאתה חושב על המציאות ומה שאתה רוצה מהמציאות זה אותו דבר. אולי הרצונות שלך זה דברים שאותם אתה יודע. תקשיב טוב טוב, אתה יודע נגיד שיש פה קיר? אוקיי, אתה נגיד רוצה שלא ירד עליך גשם? לכאורה, זה שני דברים שונים, יש מה אני רוצה ויש מה אני יודע, נכון? אבל זה לא נכון, כי בעומק של הדבר, רצון וידיעה זה אותו דבר. לרצות משהו ולדעת משהו זה אותו דבר, זה אותו דבר בדיוק. למה? אני אסביר למה. אפשר לקחת דוגמה של... לא נכון. אפשר לקחת דוגמה של גשם, נגיד, שאתה לא רוצה שירד עליך גשם. אני אסביר רגע, תן לי להסביר. ידיעה? פירושו שמשהו נפרד במשהו. זאת אומרת, בוא נתחיל מרצון. אתה רוצה את מה שחסר לך, נכון? אנחנו סגורים על זה יפה. אבל בשביל לדעת משהו, אתה בעצם צריך להגיד שמשהו חסר. בשביל להגיד, אני יודע שיש פה קיר, זה בעצם להגיד, אני יודע שאין פה משהו אחר. עכשיו, מה האמת? שאם אני אתן לך את כל הדברים שאתה רוצה, עכשיו, אני אומר לך משהו, אם פעם תבדוק, תראה שהוא נכון. אם אני אתן לך את כל מה שאתה רוצה בעולם, הכל, אתה תראה שאתה תתחיל לרצות שהרצונות שלך יגזרו מהידיעות שלך. זאת אומרת, אם אתה תדע שיש קיר, אתה לא תרצה, אתה תרצה שיהיה פה את מה שחסר, שזה משהו לא קיר. אם בן אדם, אני מסביר לכם משהו פשוט. אבל זה קורה במילא, לא? כן, אבל אתה לא מודע לזה. בן אדם חושב
שמה שהוא רוצה לא תולי במה שהוא יודע. אני אומר, אם שאתה יודע משהו, אתה כבר חייב לרצות, כי אם אתה יודע שיש פה קיר, נגיד שבן אדם היה קיים, והוא לא יודע שום דבר על המציאות, כל מה שהוא יודע זה שיש קיר. האם יכול להיות שעלו על הרצונות? אין לו רצונות. כי אם אתה יודע שיש קיר, זה בעצם להגיד, אני יודע שחסר פה משהו אחר. ובעצם להגיד, אני יודע שהקיר לא מושלם, אז אני רוצה שיהיה מושלם. אני רוצה את ההשלמה שלו, תכניס את ההיפוך, את המשלים. הידיעה והחיסרון זה אותו דבר. אלא מה? שיש לך ידיעות יותר חזקות. אתה יודע מאוד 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 שיורד גשם, ואתה יודע מאוד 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 שיורד גשם זה רע בעיניך, ואז בגלל שאתה יודע את זה, אז אתה לא רוצה שירד עליך גשם. אבל זה תלוי בעוצמת הידיעה. אתה מדבר כאילו הידיעה בעומק, בעומק של העניין. כי יש ידיעות, כאילו, יש ידיעות שאנחנו לא רוצים. יש כל מיני ידיעות שאני יודעת שזה לא טוב, אני לא ארצה אותו. אני מנסה להגיד משהו אחר, שבסופו של דבר, זה לא שיש שני מנגנונים נפרדים, זה לא שיש מה אתה יודע ומה אתה רוצה, וזה שניים שונים. עכשיו השאלה מי קדם למה, זה אותו דבר בכלל. הידיעה והרצון זה אותו דבר. עכשיו, זה למרות שאינטואיטיבית זה אולי לא נראה ככה, אבל אני מסביר, הרצון נגזר מהידיעה. והידיעה נגזרת מהרצון. זאת אומרת, אם אתה מרגיש שחסר משהו, לדוגמה, אם אתה נגיד יודע מה, נגיד לדוגמה, נגיד, אני יודע שיש פה כיסא, נניח, אפשר להגיד את זה במילים שבדרך, בלבוש של רצון, לדוגמה, אפשר להגיד, אני רוצה שיהיה פה הרבה דברים חוץ מכיסא, נכון? זהו, זה אותו דבר. זאת אומרת, כל דבר שאתה יודע אותו, אתה יכול לבטא אותו בצורה של אני רוצה, את ההפך שלו. כאילו, כל דבר שאתה יודע, אתה כבר רואה את החיסרון שלו. כי אם לא היה חסר בו, לא היית יכול לדעת עליו. אני אומר אותם, כל ידיעה אפשר לבטא אותה בצורה של רצון. לדוגמה, אני יודע שעכשיו לילה, זה בעצם במילים אחרות להגיד, אני רוצה שלא יהיה עכשיו לילה. כי מה האמת? שאם בן אדם היה נמחק לו כל הידיעות וכל הרצונות, והוא היה יודע שלילה, מרגע, למה לילה? מה עם ההפך? אני רוצה שיהיה מושלם. למה אין פה שמש? אותו דבר גם הפוך, כל דבר שאתה רוצה, אתה יכול להגיד אותו בידיעה. נגיד, לדוגמה, אני לא רוצה להיות חולה, ובעצם להגיד, אני יודע שאני חולה. ואז תשאל השאלה, אם באמת מה שאני אומר זה נכון, שבאמת בן אדם יודע משהו שישנו, ואז הוא רוצה את ההפך שלו, אם זאת באמת האמת, אז למה שבן אדם בריא, הוא לא אומר, אני יודע שאני בריא ולכן אני רוצה להיות חולה. מה האמת? אבל זה, עדינו על זה הרבה מאוד פעמים ש... שמתייחס לטוב, כאילו שבן אדם תמיד רוצה את הטוב. כן, אבל אם בן אדם מטבעו רוצה את מה שחסר, אז אם הוא בריא הוא צריך לרצות להיות חולה. אם בן אדם מתוכנת לרצות את מה שחסר לו, אז אם אני אשאל אותו, תגיד, אתה בריא? תגיד לי כן. אבל זה באמת ככה. אז הוא רוצה להיות חולה? לא. כאילו, לא. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא בא... אז מה האמת? שבן אדם מתוכנת לרצות את מה שחסר לו. אלא מה? שאם היית בריא ב-100%, אז היית רוצה להיות חולה. אבל אתה לא בריא ב-100%, אתה בריא באופן יחסי לחולה. אם היית בריא ב-100%, לא 100% מוחלט, אין מוחלט, אבל אם היית מרגיש רק בריא, היית רוצה להיות חולה. אם היית מרגיש רק חולה, היית רוצה להיות בריא. אלא מה? שכשמישהו אומר, אני בריא, הוא לא מרגיש עד הסוף שהוא בריא, הוא מרגיש שהוא בריא, אבל עדיין יכול להיות חולה. אז לכן הוא אומר, לא, אני רוצה להישאר ברובריקה של הבריאים, בגלל שהוא חושב שיש לו את הפוטנציאל להיות חולה. ולפעמים ההפך. בסדר, בן אדם בעיקרון רוצה את ההפך של מה שיש לו. אלא מה? שאם יש לו רק את הדבר, אז הוא רוצה את ההפך. אבל אם יש לו חצי מהדבר וחצי מההפך, אז לפעמים הוא רוצה את זה, לפעמים את ההפך. אם בן אדם נגיד היה לו נייר לבן, הוא היה רוצה נייר שחור. אם היה לו רק נייר לבן. אם היה לו רק נייר שחור, הוא היה רוצה נייר לבן. אבל אם היה לו נייר אפור, לפעמים הוא אומר אני רוצה שזה יהיה לבן, לפעמים הוא אומר אני רוצה שזה יהיה שחור, לפעמים הוא אומר אני רוצה שזה יהיה אפור כדי להשתמש בלבן ושחור ביחד. בין כך ובין כך מה שאני בא להגיד, שבעומקם של דברים, רצון וידיעה זה אותו דבר בכלל. לרצות משהו ולדעת משהו זה אותו הדבר. נגיד אני בחוץ, יורד על הגשם. במקרה הידיעה שלי, אני יודע שעכשיו יורד גשם,
ואתה יודע שאם ירד עליך גשם, ואתה יודע שאם ירד עליך גשם זה עושה לך רע, ואתה יודע שאם ירד עליך... רצון לא רוצה את הגשם, הידיעה יודע שיש גשם, להפוך. אז איך אני בדוגמה הזו... למה? למה הפוך? איך הפוך? אבל מה רע כל כך? לא, כי... איך הפוך? למה אתה חייך הפוך? כי הידיעה אומרת יש גשם. לא. הרצון רוצה את העין גשם. קודם כל זה בדיוק מה שאמרתי, שאתה רוצה את מה שחסר. להגיד אני יודע שיורד גשם, זה כמו להגיד אני יודע שלא, לא יורד גשם. ואני יודע שיורד גשם. בעצם להגיד אני יודע... אני רוצה שלא יהיה גשם, אבל הפוך. נכון, אתה רוצה את מה שחסר. מה, להגיד אני יודע, זאת אומרת אני... אני יודע להגיד... אני יודע שאני פה. זה דבר ביקוחו, ביחד. להגיד אני יודע שאני פה, זה בעצם להגיד אני יודע שאני לא שם, זה אותו דבר. אתה רוצה את ההפך, תמיד. אלא מה? כשבן אדם אומר, אני יודע שיש לי כסף, אז הוא לא רוצה את האין כסף. למה? כי אם היה לו, אז אני אומר כזה דבר, אם היה לו את כל הכסף שבעולם, הוא אומר, אני יודע שיש לי כסף, והוא היה מרגיש שיש את כל הכסף שבעולם, אז הוא היה רוצה שלא יהיה לו כסף. אלא מה? אותו דבר גם ההפך, יש דברים ש... כאילו, בן אדם רוצה את ההפך, אלא מה? שבגלל שהוא אומר, יש לי כסף, זה לא את כל הכסף. הוא מתכוון להגיד שבאופן יחסי הוא חושב כרגע שיש לו יותר ממה שאין לו. אבל בן אדם רוצה את ההפך רק אם זה עושה לו טוב. אם הוא חושב שלא, זהו שלא. שבמשחק פה, במשחק של החיים, זה נראה שבן אדם רוצה את ההפך אם הוא חושב שזה עושה לו טוב. אבל באמת בן אדם רוצה את ההפך בכל מקרה. אז למה זה לא נראה ככה? כשבן אדם חולה... אני מסביר אותם, בן אדם מתוכנת... לרצות את ההפך של מה שיש לו בכל מקרה. גם אם זה הדבר הכי נוראי שיש. גם אם זה ההפך. אלא מה, למה בן אדם בדרך כלל לא חווה את זה? כי הוא אף פעם לא נמצא בקצוות. אם בן אדם כל היום היו עושים לו רק מסאז'ים, הוא היה אומר מתי מישהו יבוא להרביץ לי. בגלל שכאילו נמצא יותר בנקודת האמצע. אז הוא פעם רוצה את זה, פעם רוצה את זה. זאת אומרת, רוב החיים פה מתנהלים באמצע. אבל אם יתנו למישהו לאכול כל היום, רק לאכול, הוא יגיד, אוקיי, אני רוצה להיות רעב, אני לא יכול כל הזמן להיות רעב, אני רוצה להיות רעב. איך יכול להיות שאתה רוצה להיות רעב? הרי כשאתה רעב אתה הולך לאכול. אבל אם הוא כל הזמן יהיה שבע, הוא יתגעגע לתחושת הרעב, ויגיד, אני חייב להיות רעב, אני מזמן הייתי רעב, אני משהו מוזר לי פה, אני רוצה להיות רעב. אם בן אדם לא ירגיש כאב, בכלל, 0% כאב, הוא יגיד, אני חייב להרגיש כאב, אני רוצה להרגיש כאב, מה קורה? חסר לי הכאב. הוא רוצה את ההיפוך של לתת משמעות לדבר. גם בשביל... שנייה. גם בשביל לתת משמעות לדבר, וגם בגלל היתרונות שיש בהיפוך. תחשבי את. את עכשיו ספציפית. אבל היתרון בעצם זה משמעות. כואב לך לפעמים פיזית. לפעמים. לפעמים. זה כשכואב לך, את מנסה להיפטר מזה בדרך כלל, נכון? אם זה קיצוני, אז כן. אם זה לא קיצוני, את עדיין מנסה להיפטר. את עדיין היית מעדיפה שזה לא יהיה, נכון? נכון. עכשיו, מה יקרה? עכשיו, למה את מנסה להיפטר מכאב? כי כאב זה רע, נכון? אבל מה יקרה אם יהיה לך כל היום, אף פעם לא יהיה לך כואב, זה שום דבר. אז בהתחלה תגידי איזה מגניב, איזה מגניב, איזה מגניב, נכון? ואז תלכי, ואז תלכי, פתאום תלכי ברחוב, טיפלי נגיד, ותראי שלא כואב לך. תגידי, מה זה לא כואב לי? מה קורה פה? איך זה יכול להיות? מה, איבדתי את חוש הכאב? אני חייב את חוש כאב. אבל זה בידיעה שכבר יש לי, זאת אומרת שיש כאב ויש... תראי, ברור, אם את לא יודעת, ברור, אבל אמרתי, אין דבר כזה 100%, אם זה היה ב-100%, אתה גם לא יודע שיש לך את זה. כן. אם בן אדם היה לו, נגיד, אף פעם לא היה לו כאב, אז הוא לא יכול לדעת שאין לו כאב, כי הוא לא יודע מה זה כאב. לכן הסברתי קודם, אם זה ב-100% המוחלט, אתה בכלל לא יודע שזה קיים או לא קיים. יש הרבה דברים שאין לך אותם, אבל אין לך אותם ב-100%, אז אתה לא יודע... אז גם אין זה יתרון בעצם. יש הרבה דברים שאין לך אותם, אבל ב-100% אין לך אותם, לכן אתה לא יודע שאין לך אותם. אז אתה לא יכול לרצות, אתה לא יכול לרצות אותם, יש הרבה דברים שיש לך אותם, אבל יש לך אותם ב-100%. אז אתה לא יכול לרצות את ההפך שלהם. אתה מבין? אבל בדברים של... אבל אם היית ב-100%, אבל כאילו, לא, טיפה אתה רואה את ההפך, היית אומר, אני רוצה את ההפך, מה עם החסמה עם היתרונות של ההפך? אם בן אדם נגיד, היו אומרים לו, עכשיו אתה חי לנצח. היה משמח אותו, אומרים לו, לא משנה מה אתה עשה, אתה חי לנצח. מכירים את הסרט הזה, נגיד למות אתמול בבוקר? יש סרט כזה? יש סרט על בן אדם שמסיבה כזו או אחרת, כל פעם איך שהוא מת, כאילו הוא עושה תאונה, הוא מת, ולמחרת בבוקר הוא מתעורר ביום של אתמול. והוא זוכר מה היה, הוא אומר, רגע, אבל אני... ואז הוא מנסה להתאבד, והוא לא מצליח. כל פעם שהוא כאילו אין, הוא שורף את עצמו, הורג את עצמו, הוא תמיד מתעורר באתמול.
אומרת שיש יתרון בידיעה שאנחנו מתים, אתה... אם בן אדם יגידו לו, תקשיב, אתה חי לנצח, זה לא בשורה טובה רק. כן, אוקיי. אבל זה קצת אבסורד, כי... זה לא רק... זה אבסורד. זה אבסורד, כי כאילו זה לא בשורה... אבל בשנייה שגידו לו, טוב, מעכשיו אתה יכול למות, תגיד לא, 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 לא. זהו, אתה רוצה לחיות לנצח. מה העניין פה בעצם? ככה עובד המנגנון. למה? למה זה עובד ככה? כי אם בן אדם היה מסוגל להיות מרוצה במה שיש לו, המשחק היה נגמר. אם היה אפשרות שאם אתה מגיע לאיזה נקודה אתה מרוצה, אז היה נגמר שם המשחק. כאילו, מרוצה באופן מוחלט. נכון, היה נגמר המשחק. לכן זה תוכנת בצורה כזאת שלא משנה מה אתה לא תהיה מרוצה. אם היה במציאות משהו אחד, שאם אתה, מישהו מגיע אליו, הוא מפסיק את המשחק, אז היה נגמר המשחק. מתי שהוא מגיעים אליו ונגמר המשחק. לכן זה בנוי בצורה כזאת שלא משנה באיזה נקודה תהיה, אתה תמיד רוצה לשנות אותה. ולמה אתה תמיד רוצה לשנות אותה? כי היא חסר לה את ההפך שלה. ואז מה חסר לה את ההפך שלה? זאת אומרת שהיא לא מושלמת. רגע, וזה נכון גם לגבי, גם אם המודעות היא מאוד מחודדת לגבי העניין, ובן אדם מבין את חוקי המשחק, כן. גם אז. אלא אם כן. זה לא ממש משנה, כאילו... לא, לא, זה כן משנה, למה זה עוזר? כי אם אתה מבין את זה, אתה פחות רע לך. כן, לא, אתה פחות רע לך כשאתה רוצה לשנות. למה? כי אתה יודע שגם יהיה לך את ההפך, אתה תרצה לשנות. כאילו הופכים בעצם את המחויב לאפשרי. יש משהו בן אדם רוצה אותו, אומר אם יהיה לי את זה, לי טוב. אבל אם אתה יודע שאם יהיה לך את זה, אתה תרצה את ההפך. אתה יודע שזה החוקים, היה רם שלמה, אתה עשה, אתה תרצה את ההפך. אז אתה אומר רק, אני מאוד רוצה לשנות, אבל אני יודע שאם אני אשנה, אני רוצה את ההפך. ואז אתה פחות סובל, מצד שני, אתה גם פחות נהנה, נגיד שמביאים לך $1,000,000. אתה אומר, בסדר, אני אבל יודע שמתישהו אני צריך לרצות ההפך, נכון? כאילו, זו שאני ארצה לשנות משהו אחר, או שאני ארצה את ההפך של מה שיש לי. אז אתה כאילו, הידיעה הזאת סוג של מוציא אותך למשחק, אבל אתה עדיין רוצה את זה. אלא אם כן, אתה יודע את זה ב-100%, כאילו אם אתה כל הזמן מודע לזה ב-100%, אז נגמר המשחק. מה זאת אומרת נגמר המשחק? זה אומר שאתה מפסיק לרצות. אם נגיד תוך כדי שאת רוצה משהו, היית ממש חובה איך את מקבלת מה שאת רוצה ואת לא רוצה אותו, אז לא, היית רוצה אותו. אם בן אדם באמת היה חווה שכשהוא מקבל את מה שהוא רוצה, אז הוא רוצה את ההפך, אז הוא לא היה רוצה שום דבר. של מה לרצות, כאילו, מה זה נותן? אתה רוצה כי אתה חושב שיש שם משהו שאין פה. אבל אם אתה רוצה משהו, ואתה בטוח 100% שאם אתה תקבל את זה, אתה תרצה את מה שיש לך עכשיו. אז בשביל מה לרצות את זה? זאת אומרת, אם בן אדם מבין באמת האם היה באמת רוצה את הכל ברגע, כאילו את כל האפשרויות, את באופן כל... שווה, אני כבר המשחק. אם אתה בו זמנית רואה את השחור ואת הלבן, אז אתה לא רואה אף אחד מהם. אבל עדיין את יש... את הבאת מה אמרתי? אם אתה בו זמנית רואה את שני הפכים, אתה בעצם לא רואה כלום. אם אתה בו זמנית רואה דבר מפוחו, אז אתה בעצם לא רואה לא את זה ולא את זה. אם את נגיד אוהבת מישהו, ותוך כדי שאתה אוהבת אותו, את גם זוכרת למה את שונאת אותו. באותו מידה. אז מה את מרגישה כלפיו? כלום. אם זה באותו מידה. אם את מאוד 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 אוהבת אותו, ומאוד מאוד מאוד שונאת אותו, באותו מידה, באותו רגע, אז מה את בעצם מרגישה כלפיו? כלום. אני יכולה רק להניח, כן? לא, למה? בפועל, את אוהבת מישהו, את גם שונאת אותו, אבל את יותר חושבת על זה שאת אוהבת אותו, את יותר חושבת על זה שאת שונאת אותו. נכון, אבל אני... אבל אם זה היה בו זמנית, שאת אוהבת אותו ושונאת אותו בו זמנית. עכשיו בואו אני אגלה לכם משהו. אחד הדרכים שבין... אמרתי את זה, נגיד את זה עוד פעם. אחת הדרכים של בן אדם לאהוב את מה שיש לו, באופן יחסי כמובן, כי זה לא באופן מושלם, אחת הדרכים של בן אדם לאהוב את מה שיש לו היא, על ידי זה שכאשר יש לו משהו מסוים, והוא רוצה משהו אחר, הוא צריך להקצין שיש לו את מה שהוא רוצה שיהיה, הוא צריך להקצין שיש לו את זה, ואך ורק את זה, ואז הוא פתאום מתחיל לראות שהוא רוצה את מה שיש לו עכשיו. עוד פעם, נגיד בן אדם רוצה, מה הוא רוצה נגיד? זוגיות נניח. והראה לו שאין לו זוגיות. והוא מאוד מבאס מזה שאין לו זוגיות, נניח. מה שהוא צריך לעשות כדי לרצות את זה שהוא בודד, אז הוא בודד, נניח. איך בן אדם, נגיד, יכול לרצות את זה שהוא בודד? על ידי זה שהוא ידמיין, ישאל את עצמו, טוב, מה אני רוצה? הוא רוצה זוגיות. אוקיי, תדמיין שיש לך זוגיות, עושה לך טוב, כן, עשה לי טוב, כן, איזה כיף. כן, באופן מוחלט, זוגיות. אבל עכשיו תדמיין באופן מוחלט, תדמיין שיש לך זוגיות, ושאתה אף פעם לא בודד.
ושכל הזמן יש איתך מישהו, וכל הזמן ככה, וכל הזמן, וכל הזמן, וכל הזמן, פתאום טיק טק הוא יגיד, לא, מה פתאום, אני לא רוצה, אני לא רוצה עזוב, אני רוצה להיות בודד, עזוב אותי, לא רוצה אנשים, לא רוצה שום דבר. אבל אמרת שאתה רוצה זוגיות, לא? אבל עוד פעם, זה כשאתה מקצין, שימי לב, אם בן אדם נגיד רוצה זוגיות, אם בן אדם רוצה זוגיות, והוא יחשוב על זה שיש לו זוגיות, הוא עדיין יחשוב שזה יותר טוב מבדידות. אבל אם הוא יקצין את הזוגיות וינפח אותה, נגיד, טוב, עכשיו בוא נדמה שיש לי רק זוגיות. כל מה שאני רוצה יש לי, אם, איך זה, איך שאני, הזוגיות היא בדיוק מה שאני רוצה, ואני מרגיש שאוהבים אותי ב-100%, ועד הסוף, עד ההקצנה הכי גדולה, הוא פתאום מרגיש שזה מרבה את המשמעות, מרגיש שזה כבר לא מעניין, מרגיש שזה פה, מרגיש שזה שם. זה קורה בפועל כל הזמן. זה קורה בפועל כל הזמן, אצל אנשים. לא, אצל אנשים הרבה פעמים שלא מצליח להם בזוגיות, זה בגלל שאומרים, זוגיות לא הייתה מספיק טובה, אבל אנחנו עדיין רוצים זוגיות. או שאולי זו זוגיות שהיא חונקת מדי, ואז אין להם את הדברים אז ש... אז אני אומר לבן אדם, בוא תדמיין איזה זוגיות שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, תדמיין זוגיות שהיא לא חונקת, אבל בתנאי שאתה מרוצה ממנה ב-100%. עכשיו, אם אתה תנסה לדמיין משהו שאתה מרוצה ממנו ב-100%, אתה לא תמצא אותו. לא משנה מה, תנסה לדמיין משהו שאתה אומר, הנה, אם יהיה לי את זה, אני אהיה מרוצה. אין, תחפש, איפה הוא, מה זה הדבר הזה? למה אנשים אומרים, כן, אם יהיה לי את זה ואת זה, אני מרוצה, למה? כי הם לא חושבים על זה עד הסוף. הוא מדמיין, יהיה לי את זה, אבל הוא לא חווה עד הסוף את כל המציאות מהפרספקטיבה שיש לו את זה. הוא אומר, יהיה לי את זה, אבל אתה באמת מרגיש שיש לך, אתה באמת חווה את זה, אתה באמת דמיינת את זה יום יומיים רצוף, דמיינת שיש לך את זה, והסתכלת על העולם דרך הדמיון, הסתכלת עליו דרך נקודת המבט שיש לך את זה, הסתכלת על זה. אבל אם בן אדם ידמיין עד הסוף שיש לו משהו, הוא יפסיק לרצות אותו וירצה את מה שיש לו עכשיו. ואם בן אדם יעשה את זה תמיד, הוא לא ירצה כלום. ולכן כדי לרצות משהו, אתה צריך להפסיק לחשוב על ההפך שלו. עכשיו אני אגיד את זה מהכיוון ההפוך. הרבה פעמים בן אדם אין לו מוטיבציה לעשות דברים, בגלל שהוא יודע מראש, אם הוא יעשה אותם, אז הוא גם לא יהיה מרוצה. הוא אומר, עכשיו אני אלך לעבוד וזה וזה, ואני לא מרוצה, אז בוא נלך לעבוד. ומה האמת? שזה נכון. ואם אתה רוצה ליצור מוטיבציה, אתה צריך להפסיק לחשוב על החסרונות שיהיה בהפך. כי זה באמת עובד ככה, אם תחשוב על החסרונות של ההפך, אתה תרצה להישאר בנוכחי. איך אפשר לשנות את זה? אתה לא צריך לשנות, רק תמיד את החוקים, זה החוקים. מה אתה רוצה? אתה רוצה מוטיבציה? אל תחשוב לי מה יהיה מחר. אתה תחשוב מה יהיה מחר, אתה תשאר בהיום. אתה רוצה להוריד את החרדה? תחשוב על מחר, מה יהיה מחר? מה תחשוב על מחרתיים? מה יצא לך מכל זה? תראה, לא צריך לכלום. ואני חוזר ואומר עוד פעם. שמי שימלא, עכשיו, ומי שיבדוק את זה, מה בעצם הבנו? שמי תמיד רוצה את ההפך של מה שיש לו. מי תמיד רוצה את השלמות. ומה זה תלוי, ומה זה עצמו נובע? זה נובע בזה שכשאתה יודע משהו, אתה בעצם חווה חיסרון. עצם הידיעה, עצם שאתה אומר, אני יודע שעכשיו משהו. ובעצם להגיד, אני יודע שעכשיו חסר משהו אחר. ואז מה עושה בנם שמגיע לכזה מצב, מה הוא רוצה בדרך כלל? לצאת מהלופ, אומר, טוב, עכשיו אני רוצה משהו, שאין בשום חיסרון. לך, אז כי מה אתה רוצה? את ההפך. אתה אומר, אוקיי, אז כל הרצונות פה אין להם שלמות. אז מה אני רוצה? להיות אלוהים, רוצה שלמות. מבין את ההיגיון? כי אתה רוצה את ההפך. אתה אומר, אוקיי, אז להיות אלוהים זה ההפך של מה שיש לי, כי אני אף פעם לא אלוהים, אז אני רוצה להיות אלוהים, רוצה שלמות. ואז, מה עושה בן אדם שאומר, אוקיי, הבנתי שאני פה תקוע עם ידיעות ורצונות שלעולם נגמרים, ואני רוצה לצאת מהלופ, רוצה להיות אלוהים, להיות השלמות, מה הוא עושה? מה צריך לעשות? מה שאני הסברתי לך הרבה פעמים, מה לעשות שיש שאלה? לבדוק את הנחות היסוד. מה הנחת היסוד הבסיסית שלה מושתת השאלה? שיש הבדל בין האלוהים, שזה אינסוף, לצמצום, שזה הרצונות. מה צריך לעשות? לבדוק. האם באמת יש הבדל בין אינסוף לבין צמצום? עכשיו, האינטיץ אומרת שכן, יש הבדל בין עת לבין החדר. זה עת, הוא חלק מהחדר, הוא לא החדר, והחדר הוא לא העת, יש הבדל. אבל האם באמת יש הבדל? עכשיו מי שבודק את זה, עכשיו אנשים מפחדים לבדוק את זה, למה מפחדים לבדוק את זה? כי אם אדם יבדוק את זה הוא כאילו הישות שלו מתבטלת. כי אם אין הבדל בין החלק לשלם, אז כבר הקיום שלך נעלם, אתה כאילו מתעדה. וכל הבדל בינך לבין המציאות זה שהמציאות זה השלם, ואתה זה החלק של המציאות. קיום, כן, אבל אם אין הבדל בינך לבין המציאות, אז כאילו אז אתה נעלם. אז אתה גם לא יודע אפילו שאתה מציאות, אתה כאילו לא יודע כלום, אתה עושה נגמר, ולכן אנשים מפחדים לעשות את זה. אבל מי שיעשה את זה, הוא ישאל את עצמו אם באמת יש הבדל ביני לבין המציאות. כן, ברור, כי אני חלק ממנה, אני לא המציאות, המציאות לא אני. האם יש הבדל? אולי אין הבדל בין הדברים. לא אולי אני המציאות, המציאות זה אני.
אולי נבדל בכלל בין הכל לחלק, אולי נבדל בין שלם לחלק, אולי נבדל בין אינסוף לחלק, אולי נבדל בין אין ליש, אין זה אינסוף, יש זה צמצום, אולי נבדל, זה נקרא לצאת מהשכל, אם אתה יוצא מהשכל, סיימת את המשחק. אחרי שציימת את המשחק, עכשיו שלוש נקודות. שמה? כן. שנמצאים בקצה השני של הרצון, בהיפוך שלו, בקצה שלו. באופן יחסי בהיפוך. כן, באופן יחסי בהיפוך. האם זה דוחף אותך בדיוק לקצה השני שלו או לאמצע כזה? דוחף אותך לאמצע. אלא מה, שככל שאתה תהיה יותר בקצה, תהיה לך יותר תנופה לקצה השני. אם אתה המון, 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 המון זמן, תהיה בריא. אז רק בריא. אז כשאתה תרצה את ההפך, אתה המון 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 זמן תרצה להיות חולה. אבל חולה כאילו קצה שם? חולה בהפך, למה? יש לך חיסרון גדול לחולה. ככל שאתה נמצא יותר זמן ואתה חווה יותר חיסרון של הדבר, ככה אתה תלך אליו יותר. אותו דבר אני צריך למצוא את הרבה הרבה חיסרון כאילו, לא למצוא משהו שאני רוצה. אתה צריך? מה? לא, נגיד, יש מה שאני רוצה. אתה שאלת אותי, האם X, אתה שאלת אותי, האם X מוביל אותי לאמצע של ההפך שלו או לקצה של ההפך שלו? תשובה. ומה תלוי לאיפה אתה מתרחק? לפי כמה שחסר לך הדבר. וזה זה תלוי. ולכן, ככל שאתה תהיה יותר בקצה אחד, יותר זמן, אז יותר תחוש את החיסרון של ההפך, ככה אתה יותר תלך לקצה השני. למה אנשים שחוזרים בתשובה הרבה פעמים נהיים יותר דתיים מדתיים? כי הם חווים יותר את ההפך. למה הרבה פעמים אנשים שחוזרים בשאלה נהיים יותר חילונים וחילונים? כי הם רוצים את ההפך. בסוף זה מתכזז. עכשיו, תאר לעצמך, תראה לעצמך נגיד, כשהיית ילדה קטנה, אמא שלך הייתה אומרת לך, תקשיבי, אל תכניסי את היד לאש, אבל תדעי לך עוד משהו. לא משנה מה תעשי, תמיד יהיה חסר לך משהו.